למה? ניתן זה פרסות הרע. צריך להיות הדבוקו ומונו יהיו פוחתונו יהיו תיקו בצדפה כמנה אה, בלבוד אגור את זה סיכנו זה בוגנר כי גם פעדיגי סיגבי נא, זה נכון בוגנר כי גם פעדיגי כי זה בי זה מוסר דיר חו מיני הדרה להשתה סייש או מדי יודע כי זה אינדיה אינדיה זה גם זה אינפיטרה מיני הדרה להשתה סיגבי לאינדיה ויגנה לה כה דה בולי פעטה מתי כיווי ורקי לתי גליר בגרן המעני ליר בגרן ואינפי הוא לידיר פעסן עוד ליר פעסן עוד כי לידיר ורקי מתי כיווי ורשם אידאו בעטלל גוארי ירה אינדיה לה נה גזול דה גשתי נה אינדי קארו יא ג'ול כמי מרתי נה נה איש גנדיו דה גסן לבי נה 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 נה